Red wie gesagt mit Jahren zurück. Sag kol sabe der Schunde seiner Schunde, wie Geld wird nicht anfielen, nur Achtes wird anfielen. Ein sag kol sabe Schunde, das ist sein Achtes bei Miloi. Für jene hat gesagt, Blut wird zergießen, aber schauen wir sein. אין לנו מה לבייש עם משהו של הרבה. איך, שוב, איך, מתי? לא, בסדר, זה כבר אני אמרתי, עניינים של יחצנות. אבל עצם העניין, יחי... אין סוף כל סוף והשכונר זה זין אכתס במילואי. תהיינת גזר בלוץ וצגיסנה בשלום וזין. עבר, לימקו בניכסי אורי ועד שיהי בן עשרים שונה, אז יש קצת מויכים בעניין של טוב שינון גימל, טוב שנו הגיעים מצד אחד, זה בכי מסיטרו דו, אבל מצד שני זה חדו מסיטרו דו, הגילויים הנפלאים שזכינו להם בטוב שנו גימל, עין לא ירעסו לקימזו לא סכו, יעסו למחק אלי. דבר שמעולם לא קרה בהיסטוריה החבדית מאז האלתר רבי, שנסיך חבד בדרנו, ישב על המרפסת מתוך שינון ג' וכמעט מדי יום ביומו, לפעמים כמה פעמים ביום, במסירת נפש כפשוט אמם שזכלינו הוא נוסו ומחווינו הוא סובל, אז במסירת נפש הרב עודד את השירה ואת הזמרה ומיוחד את ההכרזה של יחי עדיננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח, לילה ועד. יש לכך התלך, if this is what we're told, this is what we have to do. בלושנה גמרים בבקמה, quoted by the Rebbe many times as well, מנוח אני מיל סדאמה אינשא, חברך, קריה חמרה, אוקפו לגבך מויש. If people called you a donkey, or a rav, תהיינת גזר בלוץ וצגיסנה בשלום וזין. תראה לי גזר מציורים צריק. סוף כל סוף הדר שכונה זין השכונה, וגלפת נשאום פירן עוד אכתוס ותאום פירן.